מהו ניצחון? אז בנות הברית, בעקבות הלקח הקשה של מלחמת העולם הראשונה, הבינו שהם צריכים להגדיר היטב מה מטרת המלחמה, כדי שלא גם השנייה תהיה בסך הכל עוד סבב, כפי שהייתה הראשונה, והם אמרו, unconditional surrender, כניעה ללא תנאי, ואני, עבדכם הנאמן, הגדרתי את הניצחון בצורה מאוד מאוד פשוטה בשמיני לאוקטובר. כיבוש, גירוש והתיישבות. שום דבר מחוץ לשלושת האלמנטים הללו, כשאחד משלושת האלמנטים הללו חסר, אין ניצחון. לא אכפת להם שאתה הורג להם אלפי מחבלים. לא אכפת להם שאתה משטח ערים. אכפת להם רק מדבר אחד. מי יחזיק בשטח בתחילת המלחמה? ומי מחזיק בשטח בסיום המלחמה? זוהי הגדרת הניצחון. זה אומר שמה שהאנגלים עשו בדרזדן ובהמבורג, אתה היית צריך בשמיני לאוקטובר לעשות בעזה, ולציים את זה לכל המאוחר עד ה-12 באוקטובר. ויכולת. אילו היית מגדיר כך את מטרת המלחמה, אילו להנהגה הישראלית, בראש וראשונה הצבאית, אבל גם המדינית, וכאן אני בהחלט כולל את נתניהו, היה יעד שמחוץ להגדרת הסכמי אוסלו, ואומר, חזרה לארצנו, מכורתנו, עזה, בנייה מחדש של גוש קטיף, עזה עברית, כפי שאשקלון ואשדוד עבריות, אז יכולת לנצח. אבל כאשר אתה שבוי בקונספציות של שחבורת אוסלו נטעה בראשה של ההנהגה, והימין מעולם לא הציב אלטרנטיבה לקונספציות הללו, ולכן נותר שבוי בהן, אכן אי אפשר לנצח. ואז מה שקורה הוא שמי שהביא עלינו את המחבלים הללו מתוניס לעזה, ומי שבהתנתקות הלך והרחיב את מרחב המחיה שלהם מאז לכל הרצועה, ויצר את המציאות במישרין שאפשרה את השביעי באוקטובר, ואומר, מדינת הטרור העזתית על כל מנהרותיה וחימושה, אוקיי? עכשיו מסביר לך שאי אפשר לנצח, כי המציאות הזו שאני ניסיתי לדמיין לעצמי באוסלו, ויצרתי בפועל בשטח, היא חזות הכל, לא ניתן לחלום על שום דבר אחר. ואז כמובן אי אפשר לנצח, ואז אסה צודק. אז מה בעצם אומר לנו חיים אסה? הוא אומר, מה שאני מדמיין ויוצר במציאות, זאת המציאות ואין בלתה. לך אסור לחלום חלום אחר. ולכן אתה לא מסוגל לנצח. והוא צודק, בתוך המציאות שיצאו פה חיים אסה וחבריו, לא ניתן לנצח. אממה, חיים אסה, וסליחה שאני משתמש בשמך חיים, אלא כמודל כמובן לכל חבורת אוסלו החביבה שהביאה אלינו את האסון הזה, משול בעיניי למשהו כמו, נניח שאתה הולך לרופא שיניים, ואתה, יש לך טיפול כואב, אתה מבקש הרדמה כללית לאיזה טיפול שורש, סתימה נוראית בשן. אתה מתעורר, מסתבר לך שסתמו לך את העין, או שעקרו לך את האף במקום את השן. אתה הולך בחזרה אל אותו רופא שיניים? הרי יש כאן בפאנל הזה, את האנשים שידעו בדיוק לומר מה יקרה כתוצאה מאוסלו וההתנתקות, ויש כאן את האנשים שעמדו מאחורי אוסלו וההתנתקות. עכשיו, מי שהביא עלינו את האסון, מביא עלינו את אסונות ההמשך בטענה שאי אפשר לנצח, וצריך ללכת לברית הגנה אזורית, ולתת לאמריקאים להגן עלינו ולהכיל את הגרעין האיראני. אתה חוזר אל אותו רופא שיניים, שבמקום לעקור לך שן, עקר לך עין, וממשיך להקשיב לעצותיו. עכשיו, מה שמדהים בכל הסיפור, שאותו רופא שיניים, בטוח שהוא עשה ניתוח מוצלח. כל מה שקרה בשביעי באוקטובר, בכלל לא קשור אליו. הוא בכלל לא עקר את האף, האף התעקר בעצמו. יש דבר כזה שנקרא מציאות, יש דבר כזה שנקרא פעולה ותוצאה. יש דבר כזה. אז אני, לסיכום אני אומר לך חיים, אני אומר לך דן, תן לי, אני אראה לך מה זה ניצחון. זוז הצידה, ותן למי שכן חושב שהוא יכול לנצח, לעשות את זה. תזיז הצידה את כל מי שהביא אליך את האסון, את הרמטכ"ל, את אלוף פיקוד דרום, את כל פורום מטכ"ל הזה, שלח לכל הרוחות, תביא גנרלי שיודעים לנצח, תביא חזרה את פאצי על כיסא גלגלים חלילה וחס והוא ינצח. תוציא מכמורת רפול והוא ינצח.